בינתיים מצטרף אלינו איפה איתם, תת אלוף במילואים וחבר הכנסת לשעבר, שלום לך. שלום, בוקר טוב. טוב, תשמע, עברנו אירוע מאוד מאוד קשה אתמול, רצח של 12 ילדים, ילדות קטנות, ילדים ונערים. בינתיים אין תגובה, ויכול להיות שטוב שכך, כי אולי נערכים לתגובה מאוד מאוד גדולה. מה לדעתך מדינת ישראל צריכה לעשות בנקודת המצב הנוכחית לאור מה שקרה? קודם כל, לגבי הרצח הנורא הזה, אני משתתף בצערה של כל העדה הדרוזית, וכמובן זה דבר בלתי אפשרי, בלתי מתקבל על הדעת, בין דרוזים, בין יהודים. ברור לחלוטין שישראל נמצאת במלחמה עם לבנון. דרך אגב, אני מציע לסגל את האמירה הזאת, ולא חיזבאללה ולא ארגון טרור רצחני, יש מדינה מאחרי הדבר הזה, המדינה הזאת נקראת לבנון, היא הכתובת גם לאחריות וגם למחירים. אנחנו כבר במלחמה עם לבנון, ומלחמה עם לבנון היא מלחמה עם איראן קודם כל, ולכן צריך להבין מה תהיינה ההשלכות של הפעולה שאנחנו הולכים לעשות. זה לא תגובה כואבת, אלא זאת פתיחת השלב השני של המערכה שאנחנו כבר נמצאים בשנה, שלב שייקח לפחות שנה וחצי, שנתיים. צה"ל צריך להיערך, לעשות השלמת היערכות ולצאת למערכה הזאת. יישמעו קולות, אין לי ספק, באולפנים האחרים כבר מצחצחים את לשונם כל מיני יועצים שיגידו, בואו נסיים בעזה, נחזיר את החטופים, נחזור לקו עוטף עזה. וכשתשכח האש בעזה, אז גם חיזבאללה יירגע. ברור שזה עצה שנשמע אותה באולפנים היום, ואסור לנו בשום אופן להתפתות ולקנות מין סיפור כזה, כי בסופו של הסיפור הזה נשאר עם חיזבאללה וחמאס, עם תבוסה אסטרטגית ארוכת טווח. ולכן אין ברירה, ממש אין ברירה, מדינת ישראל בשנתיים הקרובות תצטרך להיות כולה צבא. כולה חזית. לא לעשות את זה בחיפזון, לא עם דם חם, אבל צריך להיות ברורים ביחס למצב וביחס לפתרונות ולכיוונים. העניין הוא שאתה אומר שלא עם דם חם, אבל כבר גילינו שאנחנו מתקרים מאוד מאוד מהר, גם אחרי השבעה באוקטובר, שחשבנו שתהיה פעילות מאוד מאוד משמעותית, ואחר כך נשמעו כל מיני קולות באולפנים שאומרים אולי צריך להפסיק את המלחמה, לא רק באולפנים, אתה יודע, גם מקרב בכירים במערכת הביטחונית, ויכול להיות שאולי אסור להמתין אחרי אירוע כל כך כל כך זוועתי, וצריך לתקוף כמה שיותר מוקדם, לפני שחס וחלילה מישהו יתקרר בדרג הבכיר. לא. אנחנו פועלים בעזה כבר הרבה מאוד חודשים. יש דברים שצריך לעשות יותר טוב, אבל לא פעלנו או פעלנו מתוך תחושה שאנחנו במלחמה. וגם כאן, כשראש הממשלה טס עכשיו חזרה הביתה, הוא בטח שוקל כל מיני אופציות, אבל צריך לדעת שהמצב הבסיסי הוא, יש מלחמה רב-זירתית, היא לא תשכח, היא לא תיעלם, אלא צריך לטפל בה, להכריע אותה, ועכשיו אנחנו מפנים או נפנה את צה"ל לזירה הצפונית, זה מחייב התכוננות. כן. אני לא מדבר על חודשים, אבל אני מדבר על התכוננות שהמשמעות שלה, שהפעולה תהיה משמעותית. ולכן מדינת לבנון סופרת את זמנה לאחור. כן. אני חושב שלא צריך לאיים, סגנונה איומים, חרטומי המטוסים וכולי, אבל צריך בשקט ובנחישות להכין את המהלך הבא. הוא צריך להיות גם מפתיע וגם מכריע. כן, השאלה אם המהלך הזה שאתה מדבר עליו נוגע גם לאיראן, כי הזכרת קודם גם את הקשר האיראני למדינת לבנון, ובפרט לחיזבאללה. השאלה אם תגובה של מדינת ישראל כרגע בלבנון היא מספקת, או שצריך לפגוע בראש הנחש? אין שאלה. התשובה היא כן. וגם כאן, אני חושב, אני לא מגלה שום סוד, אני חושב שראש הממשלה מאוד מצפה לראות מי יהיו פרטנרים שלנו בבית הלבן. זה לא עוד מעט זמן, אבל זה לא עוד הרבה מאוד זמן, וזה קריטי. וכששמענו את המועמדת גברת האריס כבר מסרטטת את יציאתנו מעזה ואת סיום הסכסוך ואת הקמת המדינה הפלסטינית, צריך לדעת שעם הפרטנרים האלה למערכה קיומית
בעיקר מול איראן ומול לבנון, יהיה לנו מאוד מאוד קשה. האם שווה להמתין עד שנדע או תתפנח השאלה מי הפרטנרים האסטרטגיים שלנו? שאלה מאוד חשובה, מאוד משמעותית. היא פחות נוגעת ללבנון כמו שהיא נוגעת לשעון הגרעיני שמתקתק באיראן. האם יש לנו את 8 או 7 החודשים עד שיהיה ממשל חדש יותר מבין ויותר שותף לסיכונים האסטרטגיים של מדינת ישראל? זה שיקול מאוד מאוד רציני, אבל נצטרך אולי נצטרך להמתין. כן, אתה חושב שישראל יכולה להמתין בנקודת המצב הנוכחי? תראי, לא עם התגובה לרצח הנורא הזה שתצטרך לבוא ולגבות חיי חיזבאלאים ומפקדים של חיזבאללה ותשתיות של לבנון, עם זה אי אפשר לחכות. אבל למהלך השלם שבו אנחנו בונים אזור ביטחון רחב מדרום לליטני, שבו אנחנו מטפלים בגרעין האיראני, בתשתיות הגרעין האיראני ובתשתיות הנפט של ראש הנחש כמו שקרה, זה דבר שנצטרך טיפה להתארגן אליו. אני לא מדבר על מלחמה בעוד כמה שנים, אלא על מהלך של היערכות לשלב הבא של המלחמה שאנחנו כבר נמצאים בה. אז תגובה תבוא, והיא תהיה קשה, והיא תהיה כואבת, וילך כיסא, ויבוא שולחן, ויהיו כל מיני תגובות לתגובות. המערכה עצמה, שבסופה חיזבאללה צריך להיות מושמד, ושלמדינת ישראל יהיה אזור ביטחון יציב, אמין, עד הליטני, זה דבר שצריך להיערך אליו. כן. צהל נמצא בעיצומה של מערכה, הוא יצטרך איזשהו סוג של פסק זמן של היערכות כדי לצאת למהלך הזה. תגובה צריכה לבוא ובימים הקרובים. כן, אפי, אני ברשותך אבקש ממך להמתין איתנו מספר דקות, כי אנחנו סוגרים את שלב הכותרות, אני מתקנת כרגע את הצופים, אנחנו רוצים מיד לחזור איך לשמוע, יש לי עוד שאלה מאוד מאוד חשובה בנוגע לדובר צהל, אבל אז כאמור, שלב הכותרות הסתיים, ישראל הבוקר כרגע נפתחה, אנחנו כאן במעדורה מיוחדת בעקבות האירוע הרצחני של 12 ילדים ונערים שנרצחו אתמול במג'דל שמס, ראש הממשלה כרגע בדרכו ארצה לקראת ישיבת קבינט שתתקיים היום ב4 אחר הצהריים. איתנו כאן הפאנל המורחב, שלום הרבה, לשעבר בכיר בשב"כ וקצין ממשל ברצועת עזה, עורך הדין ניצן הדרשן לייטנר, מנשה נחום, גונדר משנה בדימוס, מומחה בניהול מסע ומתן, ואופי אלקוב, מומחה וחוקר טרור ומלחמות ישראל. ואנחנו שווים אליך, אפי איתם, את התלוף במילואים וחבר הכנסת לשעבר. אני רוצה ברשותך שתתייחס לדברים שאמר אתמול בשעת לילה מאוחרת דובר צהל הגרי, שאומר, לא ידענו שחיזבאללה מתכנן לכאן ירי, לא היה לנו מדעים כזה, איש לא חשב שארגון טרור רצחני עירה למגרש כדורגל. אולי, אתה יודע, היה כאן ניסוח לא נכון, אבל אולי גם זה מעיד על הלך הרוח שיש בקרב דרגים בכירים, להגיד, לא היה לנו מדעין אחרי אירוע כזה, אחרי מה שראינו כאן בשבעה באוקטובר, אז גם אמרו לנו שחשבו שחמאס מורתע, כאן חשבו שארגון טרור רצחני לא יירה וירצח, יירה וירצח בילדים. איך אתה מסביר את האמירות האלה של דובר צהל? תראי, זאת אמירה אומללה, טיפשית, חסרת משמעות. אני חושב שהגרי היה מוכן לבלוע את הלשון ולהחזיר את האמירה הזאת, כולל האמירה הטיפשית שאי אפשר לנצח רעיון. כל מיני, יש לו מדי פעם פנינים. האם זאת אינדיקציה להלך הרוח, הלוך הרוח השורר במתכל? קשה להגיד. אני חושב שהמטה הכללי הזה, עם סיום המערכה בעזה, צריך לחשבן את חשבונו. נדמה לי שיהיה קשה מאוד לצאת לשלב הבא של המערכה, ואולי לזה רמזתי כשאמרתי שאני צריך להתארגן לשלב הזה, עם המטה הכללי הזה. המטה הכללי הזה נושא אשמה כבדה מנסו, הוא גם על השביעי באוקטובר וגם על עניינים נוספים של ניהול המערכה, שאני נוצר את לשוני ואת שפתיי מלבוא ביקורת עליהם בגלל המלחמה. אבל ברור שגם בניהול המערכה יש שגיאות לא טקטיות, אלא שגיאות מהותיות. יהיה קשה מאוד עם המטה הכללי הזה
להמשיך למשלב הבא של המערכה, והוא חייב להתרחש. לכן חלק מההתכוננות יהיה בהחלט החלפת המטה הכללי, אני לא אנקוב בשמות, אבל העניין ברור. אני רוצה רק להגיד שהכשל הוא עמוק, ועיסוק בהפקת לקחים מהפלונדר הבלתי אפשרי של מה שקרה בבארי בשביעי לאוקטובר, לא יביא אותנו לשום מקום. האנשים האלה, בהיותם האחראים ובהיותם מנהלי המערכה, אינם יכולים להיות מופקדים לא על התחקיר ולא על הבירור של העניינים, כי בסופו של דבר זה לא איזה סוויץ' או איזה מערכת ב-8200 שלא פעלה, זה סוויץ' בראש, והאנשים האלה כבר לא יכולים לעשות את זה. בעיקר שאנחנו עומדים בפני מערכה מאוד מאוד גדולה בצפון וגם אתה מזכיר גם את איראן, אז אתה יודע, אולי זה תהיה מערכה רב-זירתית. אמירה מאוד מאוד נוקבת שלך הבוקר, אפי איתם. תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה. תודה לך, תודה למאזינים.